ג'וש ניבו. אנד אוף לבולדווין, רוטף אחריו יעקב, בולדווין, לבראון, מרים את השלשה, הוא מדייק לו, רנזו בראון. סימסון דרוונה עם השלשה הראשונה של ירושלים, אחת כזו יש גם למכבי תל אביב, מהידיים של לורנזו בראון, שמתמקם עכשיו ברחוק, בונזי נותן את הקרוב לניבו. ניבו סיגל לעצמו את הפלוטר האסתטי הזה. הנה פה הפוסט-אפ הזה, תסתכל, עוזרים פה, אנקין זה היה חצי... גם מסמל לנו שהוא עובד על הזריקה הזאת, וכשזה נכנס הוא מבסוט. בולדווין. איזה תרגיל יפה, חסימה וחיתוך פנימה. קרינגטון, קורנליוס ובלייזר כמובן. מקבל כדור, לא מספיק טוב מברנדון בראון, ידיים טובות שם של מנקו, אם אני לא טועה. כמה נגיעות יש בהגנה של מכבי תל אביב. סורקין מרחף עם פינגרול רך בצד, תוך כדי התקפת מעבר, ירושלים כרגיל מפנה לכיוון האמצע. ומהר עכשיו די ברטולומיאו, קולסון בפינה משווע לכדור, אבל לורנזו בראון מעדיף את הזריקה. ניבו! הוא שם את השתיים וסוחט גם את הפאו. סגב, תשים לב, צריך לסגור אותו, ולפעמים אפילו עם הפנים, הוא כל כך חזק ואתלט נהדר. היה פה משהו נחמד, כן, אנחנו עוד מעט נדבר על זה. ראינו אותך? איזה שאלה, אבל יש לנו כל כך הרבה דברים. אז הנה, זה בדיוק הסיפור, כי ג'יי כהן שם את השתיים בצד השני. מול די ברטולומיאו, כתוב הזה לא עובר את הידיים של קולסון, ועכשיו הוא פנוי כל הדרך, בשביל להניח. הפועל ירושלים פתאום. אמרנו דיפלקשנים, אמרנו. אמרנו חטיפות של קולסון, אמרנו שתיים קלות, זה אפילו שתיים קלות. יפתח זיו פנוי לגמרי, איזו מסירה של לורנזו בראון. ירושלים עם הפנים לספסל, ג'יקיץ' אומר לבנט, תעזוב את יפתח זיו, הוא לא יהיו מבחוץ, תבוא לעזור. אז הוא בא לעזור וחוטף את השלשה הזאת. מבקש הגנת פיק אנד רול הרבה יותר טובה על לורנזו בראון. רק נעדכן שמרקס מריס לא שיחק כל המחצית הראשונה, החלטה מקצועית לחלוטין כחלק מאותו ניהול דקות. גם ללכת לטבעת, יש לו את הגודל ויש לו את האתלטיות. בראון, ההגנה מתכווצת, פניני לא יכול לזרוק, יפתח זיו כן יכול, ויכול גם לצלוף. אסיסט שני, גיא פניני. נסה לעבור את נועם יעקב, מעדיף את פניני לשלשה, גיא פניני צולף, ומרים את האצבע לעבר היציע הגבוה הרחוק. מהטופ אוף דה קי, פה מחוץ לקשת השלוש, שתי מסירות, גם החדירה שלו לעבירה הייתה משם, וכמובן השלשה. השחקנים לא משתמשים בעבירות וגם לא יורדים מספיק מהר להגנה, מאפשרים למכבי תל אביב את הנקודות הקלות. ואפרופו נקודות קלות, יותר קלות מאלה, הוא כמעט נגח בטבעת. איזה נטרן זה ג'וש ניבו, ואיזה בלוק מדביק עכשיו פניני.